אתה לא מביא ילד לעולם ואז בונה בית ואז בונה תא משפחתי. אני חושבת שאלה דברים שקיימים ואז לתוך הדבר הזה מביאים ילד לעולם. אני חושבת מי נתן לך את הנוסחה המדויקת הזאת? זה מה שאני חושבת, אני אומרת. אני פותחת לך כל משפט אני חושבת. סבבה? עכשיו, אתה רוצה להרגיש בוגר? אני כבר בוגר. אוקיי, סבבה, אז כאילו... מה? את נתקעת על הילד, אבל זה לא העניין. אני לא רוצה ילד. אוקיי. סבבה? שימי את זה בצד. לא יהיה ילד. אוקיי. דברים יכולים להשתנות, אבל אני יודעת איפה אני נמצאת וממוקמת בחיים האלה. אם עוד כמה שנים אתה תבוא ותגיד לי, אני רוצה ילד, אנחנו כנראה נהיה בבעיה. סבבה, נגיע לבעיה. זה לא רלוונטי כרגע. לחתום על חוזה, אני לא מבינה על התחתרת. לא, אני לא רוצה לחתום על חוזה, אני רוצה... אז סבבה, אז בוא נשחרר את זה עכשיו. לא רלוונטי. אני גם לא רוצה ילד. Jesus.